כן אתה. אתה כל היום יושב בבית, אתה יכול לחטוף התקף בגלל הריכוז הגבוה של הכולסטרול. זה... טוב, נו, אני אעשה ספורט. משהו, אני אנסה לפחות. יאללה, בנות, מתיחות. אז בואו, יאללה, תתחילו לרוץ. טוב, בואו. עצרו, השמן יתעלם! השמן יתעלם! כולם, תזמינו אמבולנס! תזמינו 2 קילו! אנחנו חושבים שאתה לוקה בהתקף לב, ככה ספירים. קח חמצן ותשכב וננוח. הרופא אמר לי שאני הולך לעבור ניתוח לב פתוח. בניתוח לב פתוח יש צורך להפסיק לזמן מה את פעילות הלב והריאות. דבר זה מתבצע על ידי חיבור הגוף למכונת לב ריאה. הדם זורם אל הלב, מוסט על המכונה, כאשר מתפקדת גם כמשאבה וגם כריאות. מכאן שמה מכונת לב ריאה. לאחר חמצון הדם על ידי המכונה הוא מוזרם חזרה לגוף. לאחר שהחולה מורדם, מחבר הצוות את החולה למכונת לב ריאה. הוא מפסיק את פעילות הלב. לפני הניתוח הייתי מתוח ועצבני. נורא פחדתי מהניתוח, ילדיי ואשתי הרגיעו אותי. שלום, שמי אופק, אני בן 32. עברתי התקף לב. היום אני עוסק בספורט ושומר על אורח חיים בריא יותר, בכדי שאני לא אקבל התקף לב בשנית.